חכמינו אמרו על הפסוק ויאבק ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו עד עלות השחר, שמי שנאבק איתו זה היה שרו של עשיו. זאת אומרת, יש לכל אומה שר. יש מיכאל שר ישראל, יש שר למצרים וכו'. יש גם שרו של עולם. אז פעם מישהו אמר לי, אתה רוצה לראות את השר הזה? אמרתי לו, נו, תראה לי. אז הוא אומר לי, פשוט, יש מחקר מאוד ידוע, מפורסם, בעולם, שיש משפחות שיש להם בנים, יש כאלה שיש להם בנות, יש כאלה שזה מעורבב. נראה כאילו לא פייר. למה יש לו רק בנות? למה יש לו רק בנים? כאילו אף אחד לא מסדר את זה. אבל באמת זה מאוד מסודר. מי שמסתכל, רואה, נגיד, שבעם ישראל, או בכל אומה, יש מדויק על כל 100, על כל 100 בנות, 105 בנים. למה זה? מכיוון שתוחלת החיים של נשים היא יותר ארוכה משל גברים, אז ככה זה יוצא מדויק. מדויק. זה פשוט, אתה רואה שמישהו, מי מכוון את זה? מי, הרי בכל לידה יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. אקראי לגמרי. איך זה יוצא בדיוק ככה, כמו שאמרתי לכם, לא רק פה, בכל מדינה ומדינה. לא רק בדור הזה, גם לפני 1,000 שנה ו-2,000 שנה. יש שרו של עולם שמנווט את הדברים האלה, ועוד הרבה דברים אחרים, אבל זה דוגמה לחוש בו. יש מדינות שלקחו אחריות על הנושא הזה, יש הפלות. אז יש מדינות בעולם כמו סין, הודו, ארמניה וכולי, שם יש הרבה, יש חוסר של עשרות מיליוני נשים, מפילים. אנשים לוקחים אחריות, מי אתה תקבע חיים לכל חיים? לא, הפלה זה לא רצח, זה מותר. תוצאה, חסרות עשרות מיליוני נשים בעולם. ממילא, יש עשרות מיליוני רווקים. ממילא, יש הרבה אלימות מינית. זה אנשים לוקחים אחריות, מי אתה שרו של עולם שאתה יכול דברים כאלה לעשות? רק דוגמה להבין את זה. הקדוש ברוך הוא יודע לנהל את העולם יותר טוב ממך. אדם צריך להיות טיפה ענווה. יהיה רצון שנזכה לנצח את שרו של עשיו. אמן ואמן.